הנושא שלנו היום הוא האור שבתוכנו, נר השם נשמת אדם. כל אחת מאיתנו הוא ממש חלק לא קם ממעל, אור שמאיר. שהקדוש ברוך הוא רוצה שנאיר בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין אחרים. אם ככה השם, אתה תאיר נרי. האור הזה מגיע מהחלק העליון. כל יהודי שנמצא בעולם הזה זוכה שהאור הזה יורד עד אליו. עד לאנשים הפחותים שנמצאים רחוק מהשם, גם אליהם הוא מגיע, הקדוש ברוך הוא. על זה נאמר, הגאולה תלויה בעצם באחדות של כל הנרות, כל האורות, וכל אחד שמדליק עוד נר ועוד נר מקרב את הגאולה. הרי הגאולה נמצאת בתוך הגלות, החושך נמצא בתוך האור. והנה חנוכה הוא חג מיוחד שיותר נעלה מהנרות של בית המקדש. שיותר נעלה מהנרות של שבת קודש. מה ההבדל? הרי נרות של חנוכה אינם בטלים לעולם. נרות של שבת הם כדי להשכין שלום בין בני הזוג בבית. ונרות של בית המקדש הם כדי להשכין שכינה במקום. אלא של נרות של חנוכה אינם בטלים לעולם, זאת אומרת גם בחושר של הגלות הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר לנו. מי שעושה זאת ומתאחד ואוהב ומנסה לבטל את המחשבות הרעות לקבל חברו, וחושב איך לקרב אותו לאמת של דרך השם, הוא כרב חובל הבא להציל את כל האונייה. רב חובל ממש כפשוטו. מי שעושה זאת, אכפת לו מאחרים, הוא נקרא שהוא רוצה להדליק עוד נר ולהעיר עוד יהודי בעולם הזה, והכיצד נשב שעננים, כל אחת מאיתנו, כל אחד מאיתנו, נשים יקרות, לראות את ילדינו, לראות את בעלינו חס ושלום, לראות את עם ישראל בקשיים שלו, ולחשוב שאני בסדר, אין לי מה לקרב אחרים. הרי משיח אותו בפתח. כולנו רוצים לקבל את האור האמיתי הזה, אור של הקדושה, אור של התארה, אור של אהבת ישראל והאחדות בינינו, שזה העיקר למטרת התכלית של הבניין העולם הזה. אני רוצה לסיים בסיפור אישי שקרה לי בדיוק לפני שנה בחנוכה, שעשינו הפרשת חלה בחוג בית, ו... פשוט בזמן הזה היה הכל חשוך ביישוב, מקום חשוך לגמרי, חושך מצרים. הגענו לשם, ובעלת הבית אומרת, רויטל, איך נעשה את הפרשת חלה? אמרתי לה, תדליקי נרות, ועם הנר של חנוכה, נס חנוכה תהיה לנו, בעזרת השם, נס חנוכה. נכנסנו להפרשת חלה, אור נדלק. כל היישוב היה בחושך. איך יכול להיות? מה קרה פה? איך אפשר להסביר את הנס הזה? הנס הוא מעל הטבע. סיימנו הפרשת חלה, חזרתי הביתה ואמרתי, נשאל אם באמת כל היישוב היה בחושך. התקשרתי לאותה אישה שמאוד ריגשה אותי ואמרה לי, תשמעי, כל היישוב הזה היה בחושך. רק הבית שלנו היה בתוך האור. באנו חושך לגרש. איך מגרשים את החושך? אם לא זה מתוך אהבה, רצון לתת, נתינה, ותרנות, אכפתיות, אומר הרב קוק. ימים אלו של חנוכה הם ימי ההלל וההודעה לשם, לכן התודה הופכת את הצרות לישועות גדולות מאוד. ועל זה נאמר, צריך שידע אדם ויבין שבתוכו דולק נר ואין נרו כנר חברו, ואין איש שאין לו נר, אין איש אין לו נשמה. ועלינו לעמול ולגלות את אור הנר ברבים לאבוקה גדולה, ולהדליקו לאור גדול ולהאיר לעולם כולו. זאת אומרת שהכל תלוי ברצון שלנו באמת להדליק עוד נר ועוד נר. כל יהודי אפילו שחטא, ישראל הוא, להסתכל בו באהבה ולקרב אותו מתוך רצון של ביטול אישי לכבודו יתברך. הקנייה האמיתית. אני מאחלת לכם שבאור החנוכה תזכו להסתכל לאור הנר ולבקש בקשות טובות, נכונות, שהשם יזכה אותנו לגאולה הקרובה ללא איסורים, ויבטל את כל הגזרות הקשות מעם ישראל, שנזכה לקבל משיח צדקנו מתוך אהבה ואחדות, אמן. ברוכות תהיו נשים יקרות.